בוקר טוב וברוכים הבאים לוובינר שלנו, המלחמה האחרונה, הזדמנות השקעה שלא חוזרת. תודה שהצטרפתם אלינו. כפי שכולנו חווים בשנה ושמונה חודשים האחרונים, ובשבוע האחרון בפרט, מלחמה זאת קשה. תקופה של לחץ, של אי ודאות, וחלילה פגיעות ברכוש ובנפש. התפקיד שלנו בשוק ההון הוא להסתכל קדימה לאופק, ולצפות מה יביא איתו העתיד, אחרי המלחמה. אחד הדברים שבולטים בשבוע האחרון, שבניגוד לאירועים קודמים שהתבטאו בירידות בשוק ההון, הפעם שוק ההון מגיב באופן מאוד שקול ויציב למלחמה. יש לכך הרבה סיבות, אבל אחת הסיבות המרכזיות, שלדעתי פחות מדברים עליה בהיבט שוק ההון, היא שהיציבות במזרח התיכון לאורך השנים הושפעה בעיקר מהאיום האיראני, והתחושה היא שהאיום האיראני יוסר בסיום המלחמה הזו. אם זה יקרה, זו כנראה המלחמה האחרונה, לפחות לשנים הקרובות, ואין ספק שיש לזה חלק בשמירת היציבות של השווקים. אז אם זו אכן המלחמה האחרונה, מה הולך לקרות אחריה? צמיחה של המשק, עלייה ברווחים של חברות, הסכמי שלום אולי שיביאו עמם גידול משמעותי בהשקעות זרות, כל אלה מהווים הזדמנות משמעותית. ואם אתם חושבים שזה התרחיש הצפוי, אז בהחלט יש כאן הזדמנויות. אני רוצה להציג בפניכם את מתן שטרית, הכלכלן הראשי של קבוצת הפניקס, שיזכור את שוק ההון בימים האלה ואת ההשפעה של המלחמה עליו. מתן, מה בוקר טוב. קורה, לירון? בוקר אור, מה קורה? בסדר גמור, מה שלומך בימים אלה? שורדים כמו כולם, ילדים בבית, עבודה תוך כדי. נראה לי כולם באותו מצב פחות או יותר, אבל נקווה לטוב ובשורות טובות. לחלוטין, שיהיו בשורות טובות. רק הערה קטנה לכולם, חברים, במידה ובמהלך הוובינר תהיה אזעקה, אנחנו נעצור בהתאם להנחיות פיקוד העורף, ונחזור לשדר מיד כשתתקבל ההנחיה לצאת מהמרחבים המוגנים. מתן, הבמה שלך. יאללה, אז אני אתחיל ואומר קודם כל שבאמת נכנסנו לאירוע לא פשוט, שגם אין לנו יותר מדי היסטוריה כדי ללמוד על אירוע שכזה, על חזית שכזאת לפחות מול איראן, שבאמת החוסר ודאות סביב האם תהיה מלחמה או לא תהיה, או במילים אחרות הרבה סימני שאלה בשנה האחרונה, אפשר להגיד שקודם כל התפוגגו, כי כן, החזית הזאת נפתחה, וזו אולי קצת איפשהו גם נתן ודאות לשוק, ותכף נדבר באמת על מה כן אפשר ללמוד אולי מההיסטוריה, אבל מעבר לזה אנחנו באמת רואים, ובניגוד לציפיות כנראה שהיו, אנחנו רואים באמת מיום ראשון, השוק נפתח וראלי סך הכל שכנראה אף אחד לא ציפה לו, באמת כל יום ב40 האחרונים אנחנו רואים עליות, כולל גם היום, אז 40 רצופים באמת של עליות שערים, ואני חושב שבסוף המשקיעים הם שואלים את עצמם קודם כל, דבר ראשון, האם מדינת ישראל תהיה בטוחה יותר ביום שאחרי, אז התשובה היא כנראה שכן, וב' סביר להניח שגם כאן מסתכלים לא מעט על ההיסטוריה, וההיסטוריה מלמדת על זה שבסוף אחרי מלחמות כאלה ואחרות יש באמת מגמת צמיחה, ואני אוסיף שיותר מזה, היה לנו את 7 לאוקטובר לפני כמעט שנתיים, וראינו את הירידות, ואז ראינו התאוששות גם מאוד מרשימה, וכמובן אחר כך בספטמבר מתקפת פיפרים מחיזבאללה וכו' וכו', וראינו את הרלי המאוד מרשים, ועכשיו יכול להיות שהמשקיעים אומרים לעצמם למה אני צריך לחכות לכל ההתאוששות הזאת, בוא נגיב כבר מעכשיו בין היתר, אז באמת זה גם אולי קצת משפיע על הרלי שאנחנו רואים בימים אלה. אני אתחיל ככה קודם כל משקף שבאמת מראה את תמונת המצב בכלל באופן כללי, לא רק לגבי ישראל, אלא באופן כללי בשווקים, שווקי המניות גם ברמה העולמית, מהסיבה שאני חושב שקודם כל צריך להזכיר ששנת 2025 מזכירה לנו עד כמה העיקרון הזה של פיזור בעולם השקעות, זה לא עוד איזשהו טרנד, אלא באמת עיקרון מאוד מאוד חשוב בעולם ההשקעות, כי צצו כל כך הרבה טרנדים במהלך השנה, שנתיים האחרונות, אם זה רק S&P או רק נסדק וכו' וכו', ואתם יכולים לראות כאן את הביצועים, עד אתמול לפחות, מתחילת השנה של המדדים השונים, אם זה ארצות הברית, שאתם רואים כאן בקו הסגול והכתום, את המדדים של S&P ונסדק, שגם היה את תחילת אפריל שהם ירדו בחדות, ומאז התאוששו כמובן, טראמפ לקח את התשואות אבל גם החזיר אותם, ואירופה שסך הכל נראה טוב מתחילת השנה בהובלת גרמניה, וישראל שלמרות המלחמה, למרות החזית מול איראן, אנחנו רואים ביצועים מרשימים בישראל, דו ספרתיים, מדדי תל אביב, כל אחד מעל 10, אפילו 13% מתחילת השנה, וזה המשך מגמה ל-2024, שגם אז ראינו בעצם את המדדים מובילים,
אני אתחיל דווקא מאיפה אנחנו כן רואים תמיד תגובה מיידית של השווקים הפיננסיים, וזה קודם כל בדולר שקל, או במילים אחרות פרמיית הסיכון שמשתקפת דרך הדולר שקל. אני תמיד אוהב להגיד בכלכלה שהדולר שקל זה בעצם הבבואה של הכלכלה, ההשתקפות מה המשקיעים מצפים מבחינת הכלכלה קדימה, ואפשר לראות קודם כל בתרשים בצד ימין את המטבע דולר שקל באמת במהלך השבוע האחרון. ביום חמישי האחרון, שעוד היה איזשהו חשש להסלמה באמת מול איראן, ראינו את השקל נחלש מול הדולר, עולה לאזורים של פחות או יותר קצת מעל 3.5, אפילו באזורים של 3.55, ואז כמובן הגיע יום שישי, 3 לפנות בוקר, כולנו קיבלנו את העדכונים מפיקוד העורף, אין מישהו במדינה כנראה שלא התעורר, הודיעו לנו בעצם שנפתחה חזית מול איראן, ראינו את הדולר שקל קופץ גם לאזורים של 3.65 ואפילו קצת יותר מזה, ותשימו לב מה קרה בימים האחרונים. כל העלייה הזאת של הדולר מול השקל בעצם נמחקה לחלוטין, עד כדי כך שהמטבע כרגע חזר לרמה של 3.5, בעצם זו רמה שראינו אותה לפני החשש אפילו עוד להסלמה מול איראן, וזה עוד זווית שבה אנחנו רואים בעצם איך המשקיעים כן מאמינים בכלכלת ישראל. חוץ מזה, יש לנו כאן בקו הכחול בצד שמאל דבר שנקרא פרמיית סיכון, או במילים אחרות מה תוספת התשואה שמשקיעים זרים דורשים בעצם על חשיפה להשקעות בישראל, וראינו זינוק כמובן ביום שישי, אבל גם זה אומנם לא מעודכן היום בבוקר, אבל גם זה חזר קצת לאחור, ככה שבאמת המשקיעים מעריכים שסיכונים הולכים לרדת כנראה גם במבט קדימה, למרות שעוד פעם פרמיית הסיכון עדיין גבוהה באופן יחסי, אבל תכף נציג את התרחיש האופטימי באמת למה אני כן מאמין שגם נראה ירידה בפרמיית סיכון. עכשיו כמו שציינתי קודם, בסוף אני ככלכלן אני תמיד אוהב ללכת לאחור, לבחון בעצם ברמה הסטטיסטית מה ההיסטוריה מלמדת על כל אירוע כזה או אחר. עכשיו, מול איראן, האמת שלא היו לנו הרבה אירועים, אפשר לספור את זה על יד אחת את כל מה שהיה במהלך השנה האחרונה, וזה גם היו אירועים מאוד קצרי טווח ברמה יומית או דו-יומית, ולא כמו האירוע הנוכחי, שבאמת הוא נראה שונה בכל קנה מידה, אבל בכל זאת, אם כן מסתכלים על השנה, שנה וחצי האחרונות, היה לנו בחודש אפריל 2024 את כל ה-300 טילים סלש כטב"מים שאיראן ירו על ישראל, ואז היה לנו באוקטובר עוד תגובה נוספת של איראן ואחר כך תגובה של ישראל, וכאן כבר לא הייתה תגובה מהצד של אף אחד, וקודם כל אפשר לראות את זה מסומן בעצם לאורך זמן על מדד תל אביב 125, שזה לא באמת הפריע למדד להמשיך לטפס, כן? האירועים האלה היו באמת קצרי טווח ברמה היומית, ויום לאחר מכן כבר ראינו התאוששות בסך הכל, וכמובן שאם לבחון לפי זה, אז באמת אין מה להתרגש יותר מדי, אבל שוב אני אומר, זה אירוע באמת שהוא די שונה בתכלית ממה שראינו קודם לכן. יחד עם זאת, כמו שאמרתי, מיום ראשון אנחנו כן רואים עליות בשוק, ותסריט בעצם שהמשקיעים כן לוקחים בחשבון דווקא תרחיש אופטימי בסך הכל, ועולה השאלה כמובן לאן הולכים מכאן, אז זה לא שיש לי כדור בדולח להגיד לאן הולכים מכאן, אבל אני כן יכול להגיד שבטווח הקצר עוד יכולה להיות תנודתיות כזאת או אחרת, בין היתר כי מה לעשות שכרגע גם המשק בסוג של השבתה כלשהי, וככל שזה יימשך בעצם זה פוגע בפעילות הכלכלית, זה פוגע ברפורמות ועוד ועוד, ובסוף שווקי מניות זה בין היתר גם רווחים של פירמות וכולי, אבל כמו שאמרתי גם משקיעים מסתכלים קדימה, שווקים פיננסיים זה מה שנקרא צופי פני עתיד, ופה דווקא כשאנחנו מסתכלים קדימה, אז יכול להיות שאנחנו נקבל, מה זה יכול להיות? אנחנו כנראה נקבל הרבה יותר ודאות. אני שוב מזכיר שבאוקטובר האחרון התחילה איזושהי חזית לרגע מול איראן, והדבר הזה נעצר. ולכן זה כן היה במשוואה של פרמיית הסיכון, ככה שהיה סימני שאלה האם כן נראה חזית או לא, ואפשר להגיד שסימני השאלה האלה כמובן התפוגגו לאור זאת שכן יש כרגע את המערכה מול איראן, ולכן אם כבר בטווח בינוני ארוך שאנחנו באמת מסתכלים קדימה, אז האירוע הזה דווקא צפוי להיות איזושהי נקודת מפנה מבחינת המשקיעים, מהסיבה שהדבר הזה עשוי להוריד דווקא את פרמיית הסיכון, כי ישראל מסירה מעצמה עוד ועוד איומים, ובמצב שכזה, ככל ופרמיית הסיכון תרד, ופתאום אולי נראה חברות דירוג חוזרות דווקא להעלות את דירוג האשראי של ישראל וכו' וכו', במצב כזה דווקא משקיעים זרים למשל, כן ישקיעו מחדש בישראל, ואגב אני אוסיף שמיום ראשון חלק מהכסף שנכנס לשווקים ומניע אותם כלפי מעלה, זה בין היתר גם של משקיעים זרים. ולכן כולם כנראה רואים פה באמת איזושהי הזדמנות,
ולא ממתינים להזדמנות הזאת שתתממש, אלא מגיבים באמת בצורה מהירה יותר כפי שאנחנו רואים בימים האחרונים. וקצת דברים ברמה הסטטיסטית, כי בכל זאת עלו כל כך הרבה שאלות שהגיעו אליי מתחילת השבוע, האם כדאי לצאת מהשוק או לא כדאי לצאת מהשוק, ואני אומר תמיד, כולנו במוצרים הפיננסיים פנסיוניים, צריך להבין שאנחנו משקיעים ולא סוחרים. מה הכוונה? סוחר לצורך העניין, כן מעניין אותו לנסות אולי לתזמן שוק, לקנות בנמוך, למכור בגבוה וכו' וכו'. אנחנו נמצאים במוצרים שהאופק השקעה שלהם אמור להיות לטווח בינוני, ארוך, אפילו גם אם זה מעל שנה, שנתיים, זה מבחינתי איזשהו טווח בינוני כבר, ולכן לא צריך לנסות לתזמן שוק בטווח הקצר, כי אנחנו לא סוחרים, אלא משקיעים. יותר מזה אני אוסיף שבתקופה של אי ודאות או אפילו ירידות, למרות שבאמת לא רואים ירידות כרגע, אבל בתקופה של ירידות ואי ודאות מאוד גבוהה, אין צורך בכלל למהר ולקבל החלטות, כי ההיסטוריה מראה שגם אם אנחנו מנסים לקבל החלטה כזאת או אחרת בסביבה של אי ודאות סלש ירידות במניות, ההיסטוריה מראה על זה שדווקא אנחנו צפויים לצאת עם תשואות נמוכות יותר מאשר אותם משקיעים שלא ניסו לתזמן בכלל, או נקרא לזה משקיע זומבי שמבחינתו הוא אפילו לא מסתכל על התיק בטווח הקצר, שאם היינו פועלים רציונלית זה מה שאמור להיות, ואם כבר לפעול רציונלית אז אמורים לקנות דווקא ירידות שערים בשוק, כי לאורך זמן השווקים רק הולכים ועולים, וגם את זה עוד רגע אני אראה. ובכל מקרה ברמה הסטטיסטית יש כאן איזשהו ניתוח קטן שעשיתי על מדד תל אביב 125, מה היה קורה ל10,000 שקלים מתחילת שנת 2000 ועד סוף 2024, כלומר בהשקעה של 24 שנים פה, ובגדול 10,000 שקלים היו הופכים לכמעט 50,000, אבל משקיע שניסה לתזמן שוק ויצא ספציפית שהפסיד את ה10 ימים הטובים ביותר, למרות שעוד פעם בתיאוריה קשה להפסיד, או יותר נכון מעשית קשה להפסיד את ה10 ימים הטובים ביותר, אבל זה רק כדי להמחיש באמת שאין צורך לתזמן את השוק, אבל משקיע שיפספס את ה10 הימים הטובים ביותר, שימו לב מה קרה לרווחים שלו, כמעט נחתכו בחצי, וככל שהוא יפסיד יותר ויותר ימים טובים, ככה בעצם הרווחים שלו הולכים וקטנים בצורה משמעותית, ולכן אני אומר, אין צורך לתזמן את השוק. יותר מזה, כבר ציינתי שהשקעה במניות צריכה להיות לטווח בינוני סלש ארוך, וגם כאן למשל, שאנחנו מסתכלים על הסיכוי לצאת עם רווח או הפסד בשוקי מניות, במקרה הזה מדד תל אביב 125, אז אם אני נכנס להשקעה ליום בודד למדד תל אביב 125, אז הסיכוי שלי לצאת ברווח או הפסד, במקרה הזה במדד תל אביב, על פני יום אחד למשל הוא 50-50, אבל ככל שאני משקיע לטווח זמן ארוך יותר, ככה למעשה הסיכויים שלי לרווח הולכים וגדלים, עד כדי כך שאחרי 7 שנים למשל במדד תל אביב 125, הסיכוי שלי לצאת עם רווחים הוא 100%, כשהתוחלת תשואה הממוצעת בטווחים האלה היא סביב ה10%, ולכן כל הסיכויים באמת לטובתנו בטווחי זמן בינוניים סלש ארוכים, וזה למה בשורה התחתונה לא צריך לנסות לתזמן את השוק, אלא לתת לכסף לעבוד בשבילך באמת, כי בסוף מניות צריך כן לתת לכסף לעבוד בטווחי זמן שהם בינוניים סלש ארוכים, ואין מה להתרגש מכל מה שקורה בטווח הקצר. אני אוסיף שספציפית ישראל, לצערנו, היא מדינה שגם רוויה באירועים ביטחוניים, מה לעשות? אנחנו רואים כל כך הרבה מבצעים ומלחמות ומה לא במשך השנים האחרונות, ואמרתי בוא נסתכל רגע על גרף ארוך טווח של מדד תל אביב 125, מ-1995 ועד היום, ננסה לסמן את האירועים היותר דרמטיים, כי מה לעשות, מבצעים גם היו כל כך הרבה, אבל ניסיתי לסמן את האירועים היותר משמעותיים שהיו באמת במהלך ה-30 שנה האחרונות כמעט, ואפשר לראות פה עוד אירוע ועוד אירוע וכו' וכו', ולמרות כל האירועים הביטחוניים, הרכבת שנקראת מדד תל אביב 125 ממשיכה לנסוע, ואגב זה לא נוגע רק למדד תל אביב 125, גם אם היינו מסתכלים למשל על מדד ה-S&P 500, אז למרות כל האירועים קצרי הטווח, היינו ממשיכים לראות עליות שערים בטווחים הבינוניים ארוכים, ובסוף צריך לזכור שהתנודתיות היא חלק מהמחיר שאנחנו משלמים כדי להיכנס לשוקי מניות, בטווח הקצר בעיקר, בעוד שבטווח הארוך המגמה מאוד מאוד ברורה לעין, אז לא משנה אם זה אירועים ביטחוניים או משברים כאלה ואחרים וכו' וכו', הרכבת ממשיכה לנסוע ומדי פעם גם מספקת לנו הזדמנויות להצטרף במחירים נוחים יותר, אז אני תמיד אומר, מי שרוצה להיות במניות הוא לא צריך לשאול את עצמו האם כדאי לי להיכנס היום או מחר, היה כדאי לו כבר להיכנס אתמול. ואם הוא עוד לא עשה את זה, אז באמת כדאי כבר להתחיל להיכנס ולתת לכסף לעבוד בשבילך.
ורגע לפני שאני אסגור את זה בשורה התחתונה, אז שוק המניות בישראל, כמו שאמרתי, מתחילת השבוע, וכאן הכנסתי רק את התוצאות של ה-15 לשישי, שזה היום ראשון, אבל גם ביום שני המגמה המשיכה ביתר שאת, אבל סך הכל שוקי המניות בישראל, למרות שהבתים בסך הכל נראה שהם מתפרקים בישראל, שוק המניות דווקא בטון, אבל התרחיש האופטימי כרגע זה התרחיש שמלווה את המשקיעים בשוק, כזה שישראל בעצם צפויה לצאת מהמערכה הזאת לאחר שאיום הגרעין יוסר במלואו כנראה, ובשורה התחתונה, רגע, בשורה התחתונה המשקיעים מסתכלים באמת קדימה על היום שאחרי ורואים לנגד עיניהם מציאות בטוחה יותר, עם שינוי אמיתי גם של מפת המזרח התיכון כמובן, ובסוף ככל ובאמת נראה שינוי שכזה, אז המשמעות היא שכנראה יותר מדינות ירצו להתקרב לישראל בדרך כזאת או אחרת, יותר הסכמים, יותר עסקאות, אולי הסכם נורמליזציה עם סעודיה שעשוי לקרום עור וגידים, וכל התרחישים האלה, בעצם זה מה שכרגע מתומחר בשווקים הפיננסיים, המשקיעים לא מחכים שהדברים האלה יקרמו עור וגידים, אלא מגיבים במהירות כבר מראש. יחד עם זאת, עם כל האופטימיות, אני אתן גם את הנקודות הקצת פחות אופטימיות, אבל הן בעיקר בנוגע לגירעון והשפעות הגירעון אולי עלינו ברמת המחיר של ההוצאות, או השפעות אינפלציוניות שיכולות להיות בטווח הקצר. אז אני אתחיל קודם כל ואומר שבעצם כמו כל מלחמה, למלחמה יש עלויות מאוד גבוהות, וגם הפעם זה יכול להיות גם בצד ההתקפי וגם בצד ההגנתי, וככל שהמלחמה הזאת בעצם תימשך, כך בעצם אנחנו נראה את הגירעון גם הולך וגדל, וכבר לפני יומיים סמוטריץ' בעצם דיבר על זה שהם רוצים לפתוח את התקציב כדי להגדיל בעצם את יעד הגירעון מן הסתם, אבל מעבר לזה אני אוסיף שככל שהמלחמה תימשך, ככה הסיכויים שנראה גם התאמות בצד התקציב כבר ב-2026 הולכות וגדלות, ואני אזכיר שב-2025 ראינו התאמות כמו עליית מע"מ והקפאת מדרגות מס הכנסה וכו' וכו', ולא הייתי פוסל שבאמת נראה עוד התאמות כאלה ואחרות גם במבט ל-2025. זה כמובן דברים שקצת מכבידים אם כבר על הציבור, וזה למה אנחנו צריכים כבר מהיום לתכנן קדימה את העתיד שלנו, ככה שבעצם נצבור הון ולא נחכה לאיזו התאמה תקציבית כזאת או אחרת שתפגע לנו בהכנסה הפנויה, אלא ננסה לייצר הכנסות נוספות בצורה פסיבית, ואת זה אפשר לעשות באמצעות שוק ההון מן הסתם. מעבר לזה אני אוסיף שבטווח הקצר למלחמה יכולות להיות השפעות אינפלציוניות, וגם ראינו את זה בחזית הקודמת גם מול חמאס וגם מול חיזבאללה, שבעצם המלחמות מייצרות לנו מגבלות ושיבושים בדבר שנקרא צד ההיצע בישראל. מה הכוונה? זה שמגייסים לא מעט מילואימניקים, למרות שהמערכה הזו דורשת פחות מילואימניקים כי אנחנו לא נכנסים רגלית מן הסתם, אבל כל עוד מגייסים מילואימניקים אז בעצם מספר העובדים במשק הולך וקטן, ולכן המלאים של מוצרים סלש שירותים הוא גם קטן והביקוש סך הכל כן קיים, אז זה דברים שעשויים לייצר עליות מחירים. מעבר לזה, העובדה שהחברות תעופה לא מגיעות לישראל, ובכלל עכשיו אנחנו נמצאים בשמיים סגורים הרמטית, אבל הדבר הזה בעצם גם מייצר לנו שיבושים בכל מה שקשור לכרטיסי טיסה לחו"ל, ואנחנו נראה התייקרות נוספת בכרטיסי הטיסה, כי יש לא מעט חברות תעופה שכבר הודיעו שהם לא מגיעים אפילו עד ספטמבר ואולי גם אחרי. אז המחסור הזה בטיסות לחו"ל, בעוד שכן קיים ביקוש, הוא בעצם מייצר לנו התייקרות של מחירי הכרטיסי טיסה. נוסיף על זאת מחירי שכירויות, לאור זאת שיש לא מעט אנשים כרגע שגם מפונים מהבתים שלהם, אז הדבר הזה בעצם עשוי לייצר לחץ על מחירי שכירויות בטווח הקצר. והדבר האחרון, זה שבעצם פחות טסים לחו"ל, זה מייצר לנו יותר ביקוש מקומי, כתוצאה מזה שיותר ישראלים נשארים בישראל, וגם זה עשוי קצת לייצר עליות מחירים בטווח הקצר. ולכן יש כאן גם שיבושים בצד של האינפלציה בסך הכל, ואם כבר הזכרתי את האינפלציה ואת זה שיש אפשרות לעליית מחירים מהירה יותר אולי בטווח הקצר, זה גם המקום להזכיר את החשיבות למה צריך באמת להיצמד לנכסים ריאליים, כאלה שישמרו לנו על כוח הקנייה ואפילו הרבה מעבר לכוח הקנייה, בעצם שייתנו לנו תשואות עוטפות על האינפלציה, ואת זה גם ניתן למצוא אך ורק בעולם ההשקעות. זה לא נמצא לא בפיקדון ששומר לכל היותר על ערך הכסף אם בכלל, ובטח לא בעובר ושב, שם הכסף בכלל הולך לאחור כתוצאה מהשחיקה של האינפלציה. אז מי שבאמת גם רוצה לנסות לשמור על ערך הכסף ולייצר תשואות עודפות אפילו מעבר לאינפלציה,
לזה ניתן למצוא כמובן רק בפתרון שנקרא השקעות. והדבר האחרון שאני אזכיר זה ששלושת הימים האחרונים זה לא בהכרח הימים הקרובים שנראה, כלומר כן, ידה של ישראל כרגע באמת על העליונה, ונקווה שזה ימשיך ככה, אבל תמיד צריך לזכור שדברים יכולים להסתבך, למרות שלהערכתי התרחיש הזה בהסתברות שלו הוא מאוד מאוד נמוך, כי בינתיים נראה שישראל כן שולטת במצב, אבל אם יסתבכו דברים כאלה ואחרים, אז מן הסתם עשויות להיות לזה עוד עלויות בטווח הקצר. אבל סך הכל אנחנו באמת נשארים אופטימיים, והדבר האחרון שאני רוצה להגיד, שורה תחתונה, וכמו שהתחלתי, שנת 2025 מזכירה לנו שהעיקרון הזה של פיזור זה באמת עוגן בעולם ההשקעות ולא טרנד. ציינתי קודם שבשנתיים האחרונות אנחנו כן רואים הצמדות יותר לטרנדים כמו תן לי רק S&P או תן לי רק נסדק, ואני אומר זה לא עובד בצורה נכונה בכל שנה ושנה, ובכלל באופן כללי זה יכול לא לעבוד גם הרבה מאוד שנים, ולכן חשוב מאוד לפזר. מעבר לזה אני אוסיף שלא כל אחד מסוגל לספוג תנודתיות מאוד גבוהה, כמו שאנחנו רואים במדדי מניות אגרסיביים כדוגמת נסדק למשל, שרק בתחילת אפריל ירד בכמעט 20%, ולא כל אחד מסוגל לראות את הכסף שלו נמחק ב-20% על פני ימים בודדים. למרות ששוב, רציונלית זה רק זמן לקנות, אבל מה לעשות פסיכולוגיה משתלטת על כל אחד ואחד מאיתנו, ולכן מאוד מאוד חשוב לפזר בעולם השקעות. שנת 2025 באמת מוכיחה לנו שגם מדדי תל אביב בכלל בשנה האחרונה עם ביצועים גבוהים מאוד משמעותית על מדדים אחרים בעולם, אם זה ארצות הברית, אירופה ושווקים נוספים, ובכלל גם שוק איגרות החוב שהיום מציע באמת ערך מאוד גבוה בתנודתיות מאוד נמוכה, ואנחנו באמת בפניקס יודעים לתת את כל הפתרונות האלה מהמשקיע היותר סולידי ליותר אגרסיבי נקרא לזה, ובסך הכל שוב אני אומר, מי שרוצה לייצר הון, להגדיל את ההון שלו ולשמור על יכולת הקנייה שלו ואפילו הרבה מעבר לזה, הפתרון הזה הוא באמצעות שוק ההון. וזהו, כאן אני אסיים. לירון, אם יש שאלות גם מהקהל, גם ממך, אז תרגישו חופשי כמובן. תודה רבה מתן על סקירה מרתקת, מקיפה, בהקשר של המלחמה וההתנהלות של שוק ההון בהתאם. כן, תוך כדי הדברים שלך עלו לא מעט שאלות מהקהל, בחרתי כמה שאלות שחזרו על עצמם כדי שתוכל להתייחס. השאלה הראשונה באמת נוגעת לנושא הפיזור שדיברת עליו עכשיו ממש בסיום של הדברים שלך. איך היית בונה את תיק ההשקעות האופטימלי היום? ישראל, חול, מניות, אג"ח? ככה, אז קודם כל אני רגע אציין שנייה מלמעלה לפני שבאמת אני אפנה למניות אג"ח וכו'. אני כן אציין שבאמת כל אחד מתאים לו דבר שונה לחלוטין, לכל אחד יש חליפה אישית שלו מבחינת טווח זמן השקעה, רמות סיכון וכו', שהם בסוף קובעים עד כמה צריך להיחשף למניות או אג"ח, אחד על חשבון השני כמובן, ומן הסתם ככל שנשקיע לטווחי זמן ארוכים יותר, ככה ניתן להיחשף יותר למניות, ולהפך, ככל שנשקיע לטווחי זמן קצרים יותר, סביר להניח שכדאי לקחת חלק גדול יותר באפיק האג"ח, אבל כאן באמת אתם בקואליטי באים לידי ביטוי, המתכננים הפיננסיים שיודעים לתפור את החליפה בצורה הטובה ביותר. אם אני כן צריך להיכנס ספציפית רגע לעולם המניות, ואז רגע אני אפריד גם את עולם האג"ח, אז ספציפית בעולם המניות, שוב אני אומר, יש איזשהו טרנד ללכת אולי רק לארצות הברית או כל דבר כזה או אחר, ואני אומר למה, ובכלל אני אומר את זה במשך שנה כבר וזה מוכיח את עצמו, גם התמחור היום בישראל הוא מאוד מעניין, למרות הראלי המאוד מרשים שהיה בשנה האחרונה, התמחור מאוד נוח, שמסתכלים על סביבת המכפילים בישראל, אז בעצם סביבת המכפילים מצביעה על זה שהשוק בישראל למרות כל העליות שהיו, הוא לא יקר ולא זול, בעוד שהשווקים בארצות הברית הם מאוד יקרים באופן יחסי למכפילים ההיסטוריים שלהם, איך שאנחנו רואים את זה כרגע, ולכן לא הייתי פוסל להיכנס לישראל שהיא עדיין אטרקטיבית. אני אוסיף שכשאנחנו מסתכלים קדימה ובאמת סביר להניח שהסיכונים ילכו וידעכו בצורה משמעותית, כי מה לעשות, ישראל באמת הסירה את האיום הגדול ביותר כנראה, ומעבר לזה אחרי מלחמה כן תמיד רואים צמיחה ושגשוג כלכלי, הדברים האלה צפויים להמשיך לתמוך בשווקים הפיננסיים בישראל, ולכן אם אתה שואל אותי, אני לא הייתי פוסל היום חשיפה של 40% לפחות כנראה לשווקים בישראל ברמת המניות. בחלק של אגרות החוב אגב, כאן הייתי לוקח משקל הרבה יותר גבוה דווקא לחלק של ישראל, מהסיבה
קודם כל ברמת התשואות ששוק האג"ח נותן לנו היום, מה שנקרא תשואות לפדיון או תשואות פנימיות גלומות וכו' וכו', התשואות היום שווקי האג"ח מניבים לנו פחות או יותר מאוד דומות גם בישראל וגם בחו"ל. אבל כשאתה נחשף לחו"ל, נגיד ארצות הברית לצורך העניין, אתה צריך לקחת בחשבון שיש גם חשיפה לדולר שקל. וככל שהשקל ילך ויתחזק, ובסיטואציה שבה פרמיית הסיכון בישראל באמת תרד, ומשקיעים זרים נניח כן ייכנסו יותר ויותר לישראל, זו סיטואציה שבה השקל יכול לעשות גם הוא ראלי מאוד מרשים, או במילים אחרות להתחזק מול הדולר, ובחשיפה לחו"ל באפיק אג"ח, זה עשוי לקזז לנו לא מעט מהתשואה החיובית שנשיג, עד כדי אולי להעביר אותנו אפילו בחלק מהמקרים לתשואות שליליות. ולכן אם אתה שואל אותי, אני באמת הייתי לוקח דווקא פוזיציה הרבה יותר גדולה בתוך הרכיב של האג"ח לישראל, נניח 70-80% אפילו במקרה הזה לישראל על חשבון חו"ל, גם כי הערך פה שהתשואות מציעות לנו הוא מאוד מאוד גבוה, גם כי עדיף לי כנראה להיות בתקופה כזאת, בטווח קצר לפחות, כי בסוף אג"ח זה לטווח יותר קצר, עדיף להיות באמת בשקל ופחות בדולר בימים כאלה. למרות שעוד פעם אני לא בא לנבא מטבע, בטח לא בטווח הקצר, אבל אין מה לעשות, המגמה היא די ברורה שאם ופרמיית הסיכון תרד, השקל יש לו כנראה עוד מקום להתחזק, ולכן דווקא באפיק האג"ח הייתי הרבה יותר מוטה לישראל על חשבון חו"ל. אז אם הייתי פוסל את ישראל, לא במניות, לא באג"ח, אני חושב שבאמת ישראל לקראת התאוששות מאוד מרשימה במהלך השנים הקרובות, והתמחור הוא שוב מאוד נוח סך הכל. תודה מתן. שאלה נוספת, דיברת על סיום מלחמה באופק, ושאלו פה שאלה ספציפית, אבל מעניינת. אנחנו רואים הרבה הרס של מבנה מגורים במלחמה לצערנו, וגם יש איזושהי אמירה שצפויה הגירה מאוד גדולה של יהודים מחו"ל לארץ כשתיגמר המלחמה. בינתיים אנחנו רואים שמחירי הדיור יורדים כבר חודשיים ברציפות. לאן הולך כל סקטור הנדל"ן לדעתך? האם הוא אלטרנטיבה שטובה לשוק ההון? ככה, אז קודם כל אני אתייחס רגע למה קורה ברמת הסקטור ספציפית בשוק ההון, ואז נתייחס רגע למה שנקרא שוק הדיור בפני עצמו. דווקא בשווקים הפיננסיים אנחנו רואים מתחילת השבוע את מדד תל אביב נדל"ן ומדד תל אביב בנייה עולים בצורה סופר מהירה, בעיקר תל אביב בנייה, והסיבה היא שבעצם כל הפגיעה היום בבתים בעצם תדרוש מן הסתם שיקום של הבתים, וזה יפעיל יותר ויותר ביקושים לאותם חברות שנמצאות בתל אביב בנייה, כאלה שבעצם עושות את אותו שיקום של הנזקים וכו' וכו'. למרות שעוד פעם הרלי הסופר גבוה זה ביום בודד שלשום, מדד תל אביב בנייה עלה ב10% פחות או יותר, נראה שהמשקיעים מצפים לפינוי בינוי בכל מדינת ישראל כנראה, אבל זה כבר עוד פעם, אני לא נביא של עד כמה הדברים מתומחרים או לא, אבל סך הכל באמת רלי מאוד מרשים, ואפשר להבין למה, כי באמת במבט קדימה נראה שכן יצטרכו פה שיקום מאוד ארוך אפילו, ולכן הביקושים ילכו ויעלו, והשווקים הפיננסיים אמרתי לא מחכים כדי לראות את זה, ומגיבים כבר היום בצורה מהירה. זה לגבי השוק עצמו. בואי נתייחס רגע לשוק דיור עצמו, למה שנקרא מחירי הדיור בחוץ, כי בסוף האלטרנטיבה, כמו שציינת, כן שוק הנדל"ן או שוק ההון וכו' וכו', למרות שכבר אני אתן את השורה התחתונה, אני מבחינתי הייתי תמיד אומר גם וגם, אין משהו שהוא יותר נכון, כי זה באמת תלוי עסקה, ותלוי אם זה דירה שנייה או לא, כי יש חיסרון מאוד גדול בעניין המיסוי בדירות שניות ועוד ועוד, אבל אם מנתחים כרגע לטווח הקצר את שוק הדיור בישראל, צד הביקוש הוא מאוד חלש בכלל במהלך השנתיים האחרונות כפונקציה של הריבית המאוד גבוהה בישראל. אני אזכיר שב-2023 הגענו כבר לסביבת ריבית של 4.75, ריבית בנק ישראל, דבר שבאמת תרם להתקררות שוק הנדל"ן לצד של הביקוש, אבל אז אחרי מלחמה קצת הגיעו כל הקבלנים סלש יזמים עם היצירתיות שלהם ונתנו את כל מבצעי מימון, מה שנקרא 1090, 2080 וכו' וכו', שזה דבר שריכך את הפגיעה בצד הביקוש ותרם בעצם לעלייה מחודשת בביקושים ואיפשהו בין היתר גם לעליית מחירים בשנה האחרונה. אבל בנק ישראל בחודש מרץ האחרון לפני 3 חודשים ניסה קצת לצנן את האווירה, את החגיגה, עם הוראה שבה הוא צפוי להגביל בעצם את כל אותם מבצעי מימון, את ההלוואות קבלן וכו' וכו', וככל והדבר הזה בעצם יחלחל לביקוש, אז אנחנו נראה חולשה מחודשת בצד הביקוש שכבר רואים אותה אגב בחודשיים האחרונים, אז צד הביקוש להערכתי לפחות במבט לחודשים הקרובים צפוי להישאר די חלש,
גם בשוק דירות יד ראשונה וגם ביד שנייה, שם בכלל אנחנו נמצאים בקיפאון בשנה וחצי האחרונות, וכל זה בזמן שההיצע בישראל הוא דווקא מאוד מאוד גבוה. היום מלאי הדירות שבידי קבלנים מגיע לכ-80,000 דירות, התחלות בנייה בישראל 65,000, אז כל הנושא הזה של האם חסר דירות היום בישראל או מחסור דירות, התשובה היא לא, אנחנו נמצאים בהיצע מאוד מאוד גבוה, כך שגם אם יגיעו מה שנקרא יהודים, אתה יודע, מהעולם, כמו שציינת, סביר להניח שכן יש דירות לכולם. אז הדינמיקה הזאת של ביקוש יחסית שהוא הולך ונחלש כרגע לצד היצע שהוא מאוד גבוה היסטורית, זה לא דינמיקה שתומכת בעליית מחירים, להפך. ואני כבר מנסה להגיד את זה באמת חצי שנה פחות או יותר בכל מקום, והנה סוף סוף אנחנו רואים בחודשיים האחרונים, ברמה המצרפית לפחות בישראל, כן ירידת מחירים, מן הסתם שכמו בשוק ההון, גם בשוק הנדל"ן יש תמיד הזדמנויות בעיר כזאת או אחרת כנראה, במקום כזה או אחר, אבל ברמה המצרפית סך הכל בישראל אנחנו כן רואים כבר ירידות, אומנם מתונות מאוד של 0.1 בחודשיים האחרונים בכל חודש, וסביר להניח שהמגמה הזאת תימשך במבט קדימה ואפילו תתעצם. כי שוב אני אומר, שיש היצע גבוה לצד ביקוש שהוא יחסית חלש, זה לא דבר שאמור לתמוך כרגע בטווח הקצר בעליות מחירים, אם כבר להפך, ולעומת זאת לפחות כרגע איך שנראה שוק ההון דווקא בטווח הקצר יש באמת פוטנציאל כשיוצאים ממלחמה וכו' וכו', אבל שוב שורה תחתונה, אני תמיד אוהב להגיד גם וגם בגלל עיקרון הפיזור, אבל לא הייתי פוסל את שוק ההון מן הסתם על חשבון שוק הנדל"ן, נהפוך הוא. תודה מתן, ואיך אפשר בלי, דיברת על נדל"ן, התחילו להפציץ אותנו פה בשאלות על הריבית, אז שאלה שמעניינת את כולנו, בעיקר את מי שיש לו משכנתא, מה אתה צופה שיקרה כעת לריבית? טוב, אז לגבי הריבית, היום הרמת ריבית היא באמת 4.5%, ונראה שבחודשים הקרובים הריבית לא צפויה להשתנות. יש לנו החלטה ביולי, באוגוסט ונובמבר, אם אני זוכר נכון, עוד 3 החלטות עד סוף שנה. אם נראה בסוף השנה, אולי בחצי האחרונה של סוף השנה, בנובמבר, וזה בהינתן שפרמיית הסיכון בישראל תהיה נמוכה יותר, או במילים אחרות שנהיה אחרי החזית מול איראן, ובכלל באופן כללי שבאמת האיומים הביטחוניים ירדו בצורה דרמטית. זה שהאינפלציה אולי קצת תתמתן, כי כרגע אנחנו נמצאים בסביבת אינפלציה באופן יחסי עוד גבוהה, קצב שנתי של 3.1 מעל היעד, מעל יעד יציבות המחירים, מעל הגבול העליון שהוא 3%, והדבר הזה כמובן לא מאפשר לבנק ישראל כרגע לבוא ולדבר על הפחתות ריבית. יותר מזה אני אוסיף שבנק ישראל בכל החלטה והחלטה בחצי שנה האחרונה, הם מדגישים לא מעט את הסיכונים האינפלציוניים. אם זה שאולי תיפתח חזית מול איראן והיא תתרום לעלייה בפרמיית הסיכון, היא תתרום לשיבושים בצד ההיצע, אולי לחולשה של השקל, אולי לעליית מחירי נפט, ובינתיים הסיכונים האלה שבנק ישראל מציין, הם באמת מתממשים. ולכן אם הם מתממשים אז בנק ישראל ממש לא יבוא וידבר על הפחתות ריבית. אם הייתי לוקח אותנו לעולם מקביל ומספר לאיזשהו נגיד בנק מרכזי את כל הסיטואציה הזאת, אולי דווקא היה מגיב בכלל עם עליית ריבית, אבל אף אחד לא באמת יעלה פה ריבית כרגע. אני כן מאמין שבסוף השנה התנאים להפחתת ריבית יבשילו, ואם זה לא יקרה בסוף השנה אז בתחילת 2026, אבל המגמה הזאת תהיה באמת מדודה מאוד, כלומר אנחנו לא נחזור לרמת ריבית נמוכה של לא יודע, 1%, 2%, בטח לא ריבית אפסית. גם אם בנק ישראל יחתור לדבר שנקרא ריבית שיווי משקל, זה פחות או יותר עומד על כנראה 3.5%, אם לא יותר מזה. בנק ישראל בעצמו נתן לנו תחזית שהריבית בעוד שנה צפויה לעמוד על 4%, כלומר 2 הפחתות ריבית, תחזית שאולי תשתנה בהחלטה הקרובה שתהיה מלווה עם עדכון תחזיות גם בין היתר, אבל שורה תחתונה, אין מה לצפות כרגע לפחות להפחתות ריבית, ואם אין מה לצפות כרגע להפחתות ריבית, הדבר הזה מן הסתם משאיר לנו את תשלומי ההלוואות סלש משכנתאות גבוהים, וזה ימשיך לתרום להתקררות של צד הביקוש בשוק הדיור. אני כן אוסיף אבל יחד עם זאת שאנחנו מדברים על סביבת ריבית עדיין גבוהה, בצד של האפיקים הסולידיים יותר נקרא לזה, מי שבאמת רוצה לחסוך כספים או להשקיע לטווחי זמן יחסית קצרים, אפשר לבוא וליהנות מהסביבת ריבית הגבוהה הזאת במוצרים כמו אגרות חוב שמניבים באמת תשואות, היום במסלולי אשראי ואג"ח שיכולים להגיע גם ל6 ו7% פחות או יותר תשואות פנימיות גלומות שבפנים, אבל אתה יודע, בסוף מן הסתם, כמו שאמרתי, זה עבודה שלכם ולתפור לכל זאת החליפה האישית שלו ולתת את הערך הזה.
תודה מתן, הגענו לשאלה האחרונה. פורסם שאחד מכל 10 אזרחים נמצא עם מעל ל100,000 שקלים בעו"ש שלו. דיברנו על האינפלציה הגבוהה. מה אתה ממליץ לאותם אזרחים לעשות? כן, אז בנק ישראל פרסם לנו לפני כחודש פחות או יותר נתון מזעזע נקרא לזה, שבאמת אחד מכל 10 ישראלים, ואני מדבר רק על חשבונות פרטיים, אפילו לא עסקי, כי מה לעשות, עסקים בונים לעצמם איזשהו תזרים, אז הגיוני שיהיה גם לפעמים הרבה כסף, אבל בחשבונות הפרטיים, אחד מכל 10 ישראלים נמצא עם מעל 100,000 שקלים בעובר ושב. רק כדי שנבין, הכסף שיושב בעובר ושב, לא רק שהוא לא צומח, הוא הולך לאחור כתוצאה מהאינפלציה. זאת אומרת, על כל 100,000 שקלים התאדו לנו במונחי קנייה בשנה האחרונה רק מעל 3,000 שקלים. אז צריך לקחת את זה בחשבון. יש היום באמת פתרונות שיודעים לשמור על ערך הכסף לטווח זמן קצר, עם נזילות מלאה, להבדיל מפקדונות למשל, ששם אומרים לנו בוא תנעל את הכסף בכלל כדי לנסות לשמור על ערך הכסף. אז באמת יש היום כל כך הרבה פתרונות כדי לשמור על ערך הכסף גם בטווח זמן קצר, תוך כדי גמישות מלאה של המוצר עצמו, אם זה פוליסת השקעה, גמל להשקעה וכו' וכו', נזילות מלאה ועוד יתרונות באמת רבים מול כל החלופות השונות שיש. השורה התחתונה אני אומר, מי שבאמת רוצה להגדיל את ההון שלו, זה בטח לא נמצא בפיקדון, אלא בשוק ההון. אז מכאן והלאה אני מקווה נראה את הנתונים האלה הולכים ודועכים לפחות בשנה הבאה, שהכספים שיושבים בעובר ושב הולכים ומתכווצים ועוברים דווקא לעולם ההשקעות, כי כן אנחנו רואים גם במחקרים נוספים שבנק ישראל מפרסם, שמי שיש לו מעט אוריינות פיננסית לא נמצא לא בעובר ושב ולא בפיקדון, אלא בהשקעות. אז אני מקווה שכל אחד ואחד מאיתנו באמת ישכיל כתוצאה מהנתונים האלה, ובאמת ייתן לכסף שלו לעבוד בשבילו. מתן, נותר לי רק להגיד לך תודה רבה. הייתה סקירה מרתקת, ולכם קהל יקר, תודה שהייתם איתנו. בברכת יום שקט ובשורות טובות לכולם. תודה רבה. תודה. להתראות.